יודעים שהאדם הראשון שהיה בגן עדן, אז הוא היה צמחוני גמור. הוא היה סופר טבעוני. כן? הוא היה אוכל רק פירות, ירקות, זרעים, זהו. ומזה הוא היה חי. השתלשלו העניינים לזה שהיה חטא, הגיע הזמן של דור המבול, ואחרי דור המבול התירו לנוח לאכול בשר. ולמה התירו להם לאכול בשר? מכיוון שהמצב המוסרי שלהם ירד כל כך, שאם לא היו מתירים לאכול בשר, הם היו אוכלים אחד את השני. אז הם יודעים שאכלו בשר. והוציאו את התאוות שלהם על העניין הזה, כן? וזה העניין שאיך שהעולם מתנהל מאז. מאז העולם הוא באופן כזה שאנשים אוכלים בשר, יש להם תאווה מיוחדת לדבר הזה. מה היה לפני 150 שנה בעולם? אם מישהו שחט איזה בהמה, אז הבהמה הזאת פרנסה כל הכפר. או מישהו רצה לשחוט תרנגולות, אז הוא היה לו איזה תרנגולת מאחורי החצר, ואותה הוא היה אוכל. היום העולם השתנה לגמרי. היום כל העסק של שחיטה הוא לא דומה בכלל למה שהיה פה. אם תסתכלו, סתם על נתון מעניין, יש נתון שאומר שבארצות הברית מספר הבהמות שנשחטו בשנת 1930 במשך שנה שלמה, ומה ששוחטים שם היום ביום אחד. אנחנו מסתכלים היום על מה שקורה בעניין של הבשר בכלל. אז מה שקורה פה זה שזה נכנס לאיזה שוק שמתעסקים בזה אנשים שלא מעניין אותם שום דבר חוץ מכסף. צער בעלי חיים זה משהו שלא באופק הכי רחוק שלהם, לא נמצא בכלל אצלם. אין דבר כזה. כן? כמו שיש איזה אחד שמתעסק כשהוא סולל כביש, אז יש שם חול, אז החול זה בדיוק חומר גלם בשביל לעשות כביש, ובהמות, כבשים, עופות זה חומר גלם בשביל לעשות כסף. צער בעלי חיים זה אין איזה שום משמעות לגבי האנשים האלה שמתעסקים בתעשייה הזאת. שום משמעות. עכשיו מה קורה? התעשייה הזאת היא תעשייה שמרוויחה הרבה כסף. יש פה הרבה אנשים שמפרסמים את הדברים בשביל שהם ירוויחו כסף. עושים לך כל מיני בשר וכל מיני אוכל תעשייתי קשור לעניינים של הבשר, וצריכים לפרנס את עצמם. לא סתם לפרנס את עצמם, צריכים להיות מיליארדרים או מיליונרים לפחות. אז מפרסמים מזה, וכולם אוכלים בשר. הצריכה של בשר היא עצומה. ומילא אתה צריך להביא את הבהמות, לשחוט אותם בהתאם, לגדל אותם כן בהתאם. התנאים של בהמות, זה צריך, אני לא יודע בדיוק, אבל אני יודע שלגבי למשל עופות, אז התנאים של עופות היום הם אכזריים בצורה בלתי רגילה. אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד, כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם
את התקווה. ארים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא. מאין יבוא עזרי, עובר אני כעת בנופים חדשים, הצעדים הם נעשים כה איטיים. מה יש שם שאין פה? שאל אותי עובר. מה בלב אתה שומר? קשיש העיר כשעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו. כשההווה כל כך קשה לא אומר דבר, ארים ראשי אל המחר. ארים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי יישמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי יקרא. מאין יבוא עזרי, שאוכל עופות, אז הוא נותן יד לתעשייה הזאת. כל מי שאוכל עופות, הוא בהכרח הוא עושה את זה. למה? אתה דואג להם שהם יתפרנסו כמו שצריך. אתה נותן לגיטימציה להתאכזר לעופות, לגדל אותם בצורה עם כל מיני הורמונים וכל מיני עניינים, בצורה קשה מאוד מאוד. לא מדבר מה שעושים לאפרוחים. למשל בעניין של ביצים, אז רק הנקבות מטילות. אבל בהטלה זה יוצא אחד לאחד, זאת אומרת, אחד זכר, אחד נקבה. אז מה עושים כל הזכרים? שחיטה? איזה שחיטה? שמים בשקית שיגססו לבן. מכניסים את זה לשקיות וזורקים את זה להשפעה. לאחר הבקיעה ממוינים האפרוחים. הזכרים, שאין להם ערך כלכלי, מושלכים לפחי זבל, ומתים ממעיכה או מחנק. מי שאוכל עופות, מי שאוכל את הביצים של התעשייה ההמונית הזאת, אז הוא נותן יד לדבר, אז הוא חלק מזה. עכשיו צריך ללמד זכות, כן, על כמעט כל האזרחים בעולם, שהם לא יודעים את זה. הם לא ראו בעיניהם איך מגדלים עופות, הם לא יודעים איך שוחטים בהמות,
איך מתייחסים אליהם? הם רק רואים סטייק אנטריקוט, שזה נראה דבר טוב מאוד, עם ערימה של צ'יפס מסביב וקטשופ, או שווארמה, תבין, זה בהחלט נראה דבר טוב מאוד. אבל מה כרוך בדבר הזה, אנשים לא רואים ולא רוצים גם לדעת. אבל זה שהם לא יודעים, זה לא אומר שהעולם לא הולך ונהרס על ידי זה. שלא לדבר כבר על זה שיש היום תעשייה של מזון באופן כללי, שהיא מתוחכמת בצורה בלתי רגילה. וכל הקטע של התעשיית מזון הזו זה לא לספק מזון לאנשים כדי שיהיה להם מה לאכול, זה בכדי להשאיר את אלה שעושים את זה. אלה שעושים את זה, זה לא מעניין אותם אם יש מי שיאכל את זה או לא. אני רוצה להרוויח כסף. עכשיו, כל התעשיית מזון הזאת היא ירודה בצורה בלתי רגילה. יש כל מיני התעדנויות, אתה מבין, של ילכו למשל המשחטה של מזרה, ששוחטים של חזירים, כן? אז הם דואגים שזה יהיה, מה זה נקי ומסודר? בסדר, יכול להיות, אבל איך גידלו את החזירים האלה? איזה תנאים היה להם? בדיוק מה הם אכלו? איזה זריקות הם קיבלו? מה עשו עם הזכרים? סרסו אותם או לא סרסו אותם? זה כל מיני דברים שאני לא יודע. והם לא יתנו לך לראות אותם. יכול להיות שהם בסדר בדבר הזה, אני לא רוצה להגיד עליהם שום דבר, אבל אנחנו יודעים שבעולם כולו, כל תעשיית המזון היא לא מתחשבת בכלל באנשים, בצרכנים שלה, רק באלה שעושים את זה, כדי שהם ירוויחו טוב. אז כל מי שנותן יד לדבר הזה, אז מה הוא עושה? אז הוא כביכול הוא תופס את הצד הכבד במציאות, את הצד שלא פועל להביא את העולם הזה לגאולה שלו, לתיקון שלו. מושך כאילו בנקודת הכובד הנמוכה של המציאות. נדבר עוד, נחזור עוד פעם. התורה, כשבאה התורה והתירה אכילת בשר, אז התורה לא התירה את זה באופן סתמי. מותרים לכם, מותרים לכם, תעשו מה שאתם רוצים. זה לא ככה. יחד עם ההיתרים לאכול בשר, רמזו לנו בתוך התורה עצמה, על כל מיני עניינים של לאיזה כיוון זה הולך. איך אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה למשל יש איסור לאכול חלב. למה אסור לאכול חלב? כי זה לא טעים, כי זה לא בריא. אין לזה שום נימוק. יש לזה צד מסוים של נימוק. זה כאילו בא לך בסדר, אתה אוכל בשר, אתה צריך את זה, מבחינה נפשית, מבחינה פיזית, אבל שומן, חלב זה שומן. שומנים זה מותרות. אז לפחות את המותרות אל תאכל. אתה רואה שלא כל השומן נעשה. לא מפרט כולם, אבל בחלב רמזו לך על הדבר הזה. כן? בסך הכל התירו לך לאכול בשר, אבל השאירו איזה רמז שאל תאכל את זה עד הסוף. אותו דבר בעניין של דם. אותו דבר בעניין של המליחה. למשל, יש עניין שבשחיטה יש מצווה של כיסוי אדם. יש מצוות כיסוי אדם. למה צריך לעשות אדם? שמה צריך לעשות? אז הרב קוק אומר שהעניין לכסות אדם זה שאתה שחטת את הבהמה, אבל תעשה איזה כיסוי על הדבר הזה, כי יש בזה משהו מביש. יש בזה איזה צד שהוא נמוך, שמצד הצד העליון שבאדם, אז הדבר הזה הוא... יש בזה צד של בושה. כמו שהאדם הראשון אחרי שהוא חטא היה צריך להתכסות והוא התבייש במערומיו, אז תאכל בשר אבל תתבייש קצת. תכסה את הדם. שלא יראו את זה כביכול. זאת אומרת שהתורה באה והתירה לאכול בשר,
אז היא השאירה בתור אכילת הבשר רמזים לאיך הולך להיות לעתיד לבוא. שלעתיד לבוא, כשהעולם מתוקן, אז כבר לא יהיה את כל העסק הזה. ושלא יהיה את כל העסק הזה, אז לא יצטרכו להתבייש. לא יהיה את כל העסק הזה? כן, לא יוכלו. תסתכל על הדור שלנו היום. חושב שהדור מחויב על זה? אז אני לא יודע. מה שבטוח, הוא צריך לשים לב, כן? שהוא לא יפרנס את כל האנשים האלה שמתעסקים בתעשייה המושחתת הזאת, ולא יעשה הצדקה לדור של זללנים, תרבות של זלילה מוחלטת, כמו בזמנים הכי גרועים של רומא. הוא אומר, אני חלק מהדבר הזה, אז העולם יורד, והוא חלק מהמשקל הכבד שלו. כמו שאמרנו, האדם יש לו שני מרכזים, הוא לא מאיר בחב"ד. כל מה שכתוב במגילת אסתר, שהקדוש ברוך הוא ברא פה איזה משתה, שהוא מאוד חכם, מאוד יפה, אין לו שום שייכות לדבר הזה. שום שייכות. אז אתה צריך לאכול, נניח דברי חלב. יש לנו בדברי חלב גם כן בעיה, כי מי מביא את החלב? גם כן, בהמות. ואיך מטפלים בבהמות האלה? הרבה יותר גרוע מאלה ששוחטים אותם. מה יש, מאמי? את מתגעגעת לעגל שלך? את האלה ששופטים, אז כבר שחטו אותם, הם מחיים אותם, בשביל לצוץ מהם את יסוד עצמותם. יחד עם איך קוראים לזה? טוב, תכלס לענייננו, בואו נהיה פחות קודרים. מה שאני רוצה להגיד, מה שיש בחלב, למה אני מתכוון? בדור שלנו הוא כבר מעיר איזה צעד, שכל אחד צריך לבחון את עצמו. אחד האנשים שיושבים פה, לומדים בישיבת נהר שלום. אז צריך לדעת, מה קורה עם האנשים האלה? אני יכול לשייך את עצמי לתרבות של הזלילה וגם להיות שייך לנהר שלום? או שאולי לא. איפה אתה בוחר לשים את עצמך? אנחנו בדור של משיח, בדור של גאולה. אתה מבין, בדור של איך שאנחנו נמצאים עכשיו, צריך לדעת איך אתה מכוון את החיים שלך, מה אתה רוצה לעשות עם העולם הזה. כן? זהו, עכשיו כל אחד זה הבחירה שלו. אני לא יכול להגיד לאף אחד מה לאכול. רק הוא הופך את כל העולם הזה, יחזיר אותו לגן עדן. להפוך את כל המציאות הזאת למקום מתוקן, כמו גן רווה. במצב כזה, שהעולם יהיה מאוזן כל כך, אז אף אחד לא ירצה לשחוט בעלי חיים. ולא יצטרכו להעמיד שוטר על הדבר הזה. אף אחד לא ירצה את זה. כמו שאף אחד לא רוצה להרוג את אמא שלו, בשביל לגדל קילו בשר, צריך 16 קילו של דגה. כן? שאתה תוכל להוציא מהאטליז קילו של בשר, צריך בשביל זה 16 קילו דגה. אנחנו לא ראינו בשום מקום בעולם פרות שמתות ברעב.
זאת אומרת שהן מקבלות את ה-16 קילו האלה, והן מקבלות הרבה יותר, כי היא שוקלת יותר מקילו הפרה. כן? עכשיו, מה יוצא? שפרות לא מתות ברעב, אבל כל 2.3 שניות מת ילד ברעב. כמות הדגן שמאכילים בהם את הבהמות האלה, אם היית מעביר אותה לאלה שרעבים, היית פותר את בעיית הרעב 14 פעמים. זאת אומרת, כל התעשיית בשר הזאת, מה היא עושה בעצם? אתה משתמש בפוטנציאל הזה שיש לך פה על כדור הארץ, שבמילא מבחינת קרקעות כבר אמרנו שיש פה חיסרון בקרקעות. ומה שאתה עושה, מה שכן אפשרי, אתה מנצל את הכל בשביל לעשות שווארמות. שווארמות, המבורגרים, כל הדברים הטובים. אבל יוצא מזה שאת הבעיה של הרעב אתה משאיר כמו ש... ועוד שאם היית עושה איזה משהו עם השכל הזה שאנחנו מדברים עליו, שהעולם הזה לכאורה היה צריך להיות בנוי על פיל, אז אתה פותר את זה. אז למה זה לא ככה?